מסתבר שכדי שהגוף יחלים ממצבי עקה שונים, כל מה שצריך זה לתת לו כמה גירויים של דברים שהוא שכח, ופשוט לא להפריע לו להחלים. ההבחנה הרפואית הייתה פריצת דיסק באזור L4, L5, L5S1. אחרי הטיפולים בסוג'וק, בעצם הגעתי למצב שאני רוצה ללמוד סוג'וק בעצמי, שכשזה קורה אני אוכל לטפל בעצמי. במהלך הקורס הבסיסי שלנו אנחנו לומדים כיצד לגרות נקודות מרפא על גבי כפות הידיים באמצעי גירוי ביתיים כמו זרעים, צבעים ומוקסה. אנחנו מסייעים לגוף להחלים בצורה ספונטנית ממגוון מאוד רחב של בעיות ומכאובים. התחלתי ללמוד את הקורס הבסיסי, הגעתי לבית והתחלתי לטפל בבני משפחה. כאבי ראש, כאבי מפרקים, אז הייתי עושה טוויסטים, מחמם להם מוקסות, עושה כל מיני פעולות, ואתה רואה איך הדברים מתחילים לעבוד. בהתנסות אישית עם אשתי, בעיות של כאבי גב וזמן ההיריון, פשוט עשיתי לה עיסוי מאוד פשוט פה בהשתקפות של הגב התחתון, גב כף היד, והתוצאות היו מדהימות, תוך ממש כמה דקות היא הרגישה הקלה, ואמרתי שאני חייב ללמוד את זה. בואו ללמוד סוג'וק וללמוד כיצד לרפא את עצמכם ולעזור לאחרים. סודות הבריאות בידיים שלכם. מה שהכי מדהים בטיפול הזה, עשיתי בדיקות דם וכל הפרמטרים הפכו להיות כחולים ותקינים, שזה פשוט בעיניי הוכחה ניצחת. ואני לא לקחתי, לא קיבלתי טיפול תרופתי באותה תקופה. כך שהטיפול פה העמיד אותי על הרגליים.